דבר מדהים. It's nice, it's very nice. אני ראיין אותה תוך כדי עלייה. כן. מה את חושבת על... ויולה, אני באתי לראיין אותך בעלייה. מה את חושבת על מה שקורה בארץ כרגע? אני המומה מהשינויים שעושה ראש הממשלה. שהוא גם שר האוצר. שהוא גם שר הביטחון ושר האוצר. שר הדתות. ושר החוץ והכל, שר הכל. ואני מצפה שיהיה איזה שינוי. מישהו ראה אותה? זהו, נגמר הרעיון? תספרי עוד דברים שעוברים לך בראש בזמן העלייה. אנחנו הולכים למחזה אני. כן. ואני מזמינה את הכרטיסים, ואני צריכה עכשיו את הכרטיס אשראי שלי, אז אני הולכת לחדר להביא את הכרטיס אשראי. ועוד מעט אני ארד, אז תחכה. נחכה פה. טוב. נראה איך את מסתובבת. טוב. Looks like Mark. הנה, תראה. וואו. זהו. עכשיו אני... הוא לא מחכה שיקבל קומפלימנט. כן, הוא לוקח לעצמו. זה יפה, זה יפה, אני חייבת לציין שזה יפה. תקשיב, אתה שומע סיפור? תקשיב. אתמול אני בחדר כושר, אני ניגש אצלי, יש מנהל חדר כושר. איפה? בחיפה, כן. אז אני, אתה יודע, בדרך כלל אני גם לא ניגש לשאול, כי את רוב הדברים אני יודע. אבל אמרתי, אני רוצה לשמוע דעה נוספת. אז אני שואל אותו, תגיד, אני מרגיש בזמן האחרון שאני קצת עייף אחרי האימון. טוב, אז הוא מתחיל להגיד, תקשיב, אתה יודע, לא, הוא דיבר על עצמו. אתה יודע, אני, בגיל שלי, מכיוון שאני מבוגר, אני נותן לעצמי עוד יום מנוחה. אמרתי, שאני מבוגר? אני אומר לו, זה נחשב מבוגר? היי, דור, גלי, דלק, תסגור. אני אומר לו, 37 זה מבוגר, עדיף שאני לא אגיד בין כמה אני, כאילו. אז הוא אומר, לא, אבל אתה בכושר מעולה. אמרתי, כן, אבל אני לא 37 כבר. Who remembers, כאילו, when I was 37, God. למה הוא חושב שהוא בגיל מתקדם, בגיל 37? לא, כי כשמגיעים אליו אנשים לשאול, אז רובם 17, 21, youngsters, כאילו. Careful, Hermione. 37 looks old, כאילו. What? You look like you're 12. The Hey. dinosaur. No. The dinosaur. כן? Wait. He used to bring the flowers at court. I never saw my parents done together. Wow. זהו, עכשיו אני מביאה את הכרטיס אשראי. תוכל לעשות את ההזמנה. היא משתמשת בזה כל ערב? לא? מה פתאום כל ערב? מדי פעם. מדי פעם. לא, אני לא אתן לו. זה התרגיל היחידי שהיא עושה, שזה גם כשהיא יורדת מלמטה, כשהיא מביאה משהו. נוסעת מראש. היי. אני לא ידעתי בכלל שהייתה הסכמה, באיזה שעה זה היה? שנה? שנה אבל עברה? כן, בדיוק. הלו. היי. את ניסית כבר. גלי, ביי. מה אני ניסתה? כן. באמת? לא, לא. יש איזה מנוע זה מדהים. שיכול להתקלקל. לא, זה מכונה טובה. מכונה טובה מאוד. יאללה, מה אני? לא.